יש לי פה תנ"ך וברית חדשה. אני 7 שנים בנצרות. אני בא ממשפחה חרדית. ועל שאלה אחת שבתלמוד תורה שלי, ויז'ניץ, בירושלים, ענו לי עליה, לא שואלים שאלות על אלוהים, על השאלה הזאת נפלתי. ואני אתן את השאלה פה לפני הרב. בפרק כ"ד שמות פסוק 10 כתוב, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. ואל הצילי בני ישראל לא שלח ידו והחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. ואילו בפרק ל"ד, סליחה שנייה, כן, בפרק ל"ג, פסוק 19 ו-20, ויאמר, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. איך בני ישראל ראו אותו? ומשה, הוא אומר, אתה לא יכול לראות אותי. תחזור על הפסוק הראשון עכשיו. ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. ולצילי בני ישראל לא שלח ידו והחזו את האלוהים ואכלו וישתו. שמעת פעם על מראות אלוקים? כן, ספר יחזקאל, אני עברתי על זה ואני גם כתבתי פירוש לנצרות על זה. כל הכבוד, אשריך, אז אתה מחליף את ישו או ממשיך? לא ממשיך ולא מחליף. זה ישו ויז'ניצי. עכשיו רגע. גם לא. עכשיו, שים לב, מה שהם ראו מראות אלוקים, ויראו את אלוקי ישראל, פירושו של דבר שהם ראו מראות נבואה. והשכינה שרתה ביניהם, והם חטאו שהסתכלו במה שלא היה ראוי להם להסתכל. משה רבנו ביקש לדעת את עצם השם יתברך, ועל זה הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא, שזה בלתי אפשרי. זאת אומרת, הוא רצה לדעת את ערכי השם ואת הנהגתו בעולם ב-100%. זה אי אפשר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשאדם חי, לאחר המיטה אדם יכול לראות ולהבין ולהשכיל הכל כשהוא מופשט מן הגוף לחלוטין. זה שני דברים שונים בכלל. פה זה מראות אלוקים, שם זה על עצמיותו של הקדוש ברוך הוא. זה החילוק בין שני אלה, אבל אני מתפלא עליך, אם אתה קראת יחזקאל ומעשה מרכבה ודברים כאלה, ואפילו הצלחת לכתוב פירוש, את כל המפרשים שלנו לא עברת להבין את החילוק בין שני הפסוקים האלה? את כל המפרשים עברתי, אבל לא ראיתי חילוק בין שני הפסוקים האלה. לא ראית חילוק? לא. ואם אני אלמד איתך את זה ואנחנו נגיע למסקנה שיש חילוק, אז אתה... רגע, אתה זונח את הדרך החדשה? זונח את הדרך החדשה זה שאלה מאוד קשה, כי... יש לך כבר מעמד שם? לא, זה לא עניין של מעמד, אני לא מחפש את המעמד שלי שם. אז בוא תענה לי רק אם אתה מחפש אמת, ובגלל שאת האמת לא קיבלת... אני את האמת לא קיבלתי. ובנצרות גילית אותה? בנצרות לפחות קיבלתי דברים שאני יכול להחזיק אותם. מה פירוש? מה שנוח לך. לא. מה האמת שלה? מה האמת של הנצרות? לאהוב כל אדם. זה אמת? באשר הוא. זה אמת? ולא משנה. ודאי? ודאי, זה ציווי אלוהים. לא. לאהוב כל אדם באשר הוא. איפה כתוב? איפה כתוב? את הבן אדם לאהוב. איפה? לא את מעשיו. לא חייבים לאהוב את מעשיו. אם אתה מרים את הכל סימן שהתשובה חלשה. אין צורך להרים את הכל. אני פה, שומע. עכשיו, אני רוצה להבין דבר אחד. איפה כתוב לאהוב את כל האדם? אל תפתח, אני אגיד לך בעל פה. למה לפתוח? אני פותח את הברית החדשה. הבנתי. אמרת ציווי אלוקי. ציווי אלוקי. מי נתן? איפה יש ברית חדשה? מי כתב אותה? את הברית החדשה כתבו השליחים. זאת אומרת, לא הקדוש ברוך הוא. בשם הקדוש ברוך הוא, בשם ישוע, בשם הקדוש ברוך הוא. גם אני עכשיו, הנה, כתבתי עיתון בשם השם. כתוב פה בסייעתא דשמיא, זה בשם השם, כל מה שכתוב פה על בן לאדן ועל כולם, זה השם אמר לי לכתוב, כתבתי. מעמד הר סיני, ניתנה התורה במעמד הר סיני מהשם, אבל לא על ידי שליחים שכתבו אחרי 200 שנה את מה שהם אומרים שזה מה שאמר השם ל...
אז אולי גם הנביאים לא נכונים? לפי מה שאתה אומר. אסביר. הרי נתנו עשרת הדיברות, מה? אז כל התורה אחרת. אסביר, אסביר. קודם כל זה נכון, נתנו עשרת הדיברות, אתה צודק. עשרת הדיברות מכילות את כל התרי"ג, והרמב"ן מונה אותם מעשרת הדיברות, ומראה שאלה רק עשרה שורשים, שהכל נמשך מהן. אבל עזוב, משה רבנו עלה למעלה, לטמן דפליג. משה רבנו ירד למטה, לטמן דפליג. השם נגלה לעיני כל ישראל, לטמן דפליג. הוא מינה אותו להיות הנביא שלו, לטמן דפליג. אין כמו הוא אמר, בכל ביתי נאמנו, לטמן דפליג. הקדוש ברוך הוא העיד עליו שהוא שליחו, והוא נתן תורה ובהר אותה, וידבר השם אל משה לאמור, וידבר השם אל משה, צו את בני ישראל, ואמרת אליהם וכו' וכו', כל התורה כולה, ואחרי זה היה מינוי של יהושע, והוא המשיך. זאת אומרת, עד יהושע ודאי כל מה שנמסר, היה אמת לאמיתה, וכן הלאה אחרי כן. עכשיו, נכון שהיו גם נביאים כאלה ונביאים כאלה, נכון, אבל זה אחרי, התורה ניתנה כמות שהיא 100%. עכשיו, באה ברית החדשה, יעני, למה היא קורא לעצמה חדשה ולמה היא קורא לעצמה ברית? שקראו לזה איזה ספר אחר, היצ'קוק. למה קראו לזה ברית חדשה? הטענה היחידה שהייתה לנצרות כאילו לאחז, היא לוקחת את התורה, את הברית הישנה של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, והיא אומרת, כיוון שהם חטאו לשם, הוא עזב אותם, וכיוון שהוא עזב אותם, אז אחר כך הוא החליט לדבר עם מי שהוא רוצה, וקוראים לו במקרה זה ראשי תיבות, ימח שמו וזכרו. ואז נתן לו את מה שנתן, ואז באו שליחים אחרי 200 שנה, לא שמעו, לא ראו, לא ביקרו, לא ידעו, וכתבו גם בנוסחים שונים. הברית החדשה, הלו, היא בנוסחים שונים. רגע, חכה. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא רצה להחליף את עם ישראל באומה אחרת, היה צריך לעשות עוד פעם מעמד כזה. חס וחלילה, לא להחליף באומה אחרת. הם אומרים שכן. לא, הם לא אומרים את זה. הם לא אומרים את זה. כל הנצרות אומרים. כל המשל, אני לא מדבר על הנוצרים, אני לא מדבר על הקתולים. אבל לא לצעוק. אני לא מדבר על הקתולים. שמעתי, לא לצעוק. אני מדבר על המשיחיים, על היהודים המשיחיים אני מדבר. טוב, לא לצעוק, שמעתי. אה, זה פטנט חדש עכשיו. אה, הבנתי. יש כאלה, כמה משיחים יש לכם? כולם משיחים אצלכם? יהודים משיחים כולם? לא כולם יהודים. אבל הם כולם משיח. כולם משיחים. כולם משיחים. אז מי יגאל אתכם? כולם משיחים, כולם מאמינים במשיח ישוע. אה, הבנתי. זה שמת. לא מת, הוא חי. אה, הוא חי. כן. איפה הוא? אני רוצה לפגש. הוא למעלה, הוא יושב לימינו של האב. אה, למעלה, למעלה. יש הרבה למעלה. אתמול גם הלכו כמה למעלה. רגע, רגע, שנייה. עכשיו אתה צריך להבין דבר אחד שמה. אתה צריך להבין. כל אחד יכול להמציא מה שהוא רוצה. אני יכול להמציא את דת הטנדו. תאמין לי, אני אעשה אותה יותר יפה. Lord, love and peace. אני אעשה את זה גם עם כסף. אני אחלק כסף. שמה צריך את הכסף? אתה לא צריך. אבל יש כאלה צריכים. אם אני אעשה פה הצבעה, אתה תראה שכולם כמעט ירימו את האצבעות. אם חלקים כסף, אבל על הזמן. אז זה יהיה דת שתקנה את כולם בכסף. מה עושה המיסיון? קונה אנשים בכסף. זה לא נכון, זה שקר. לא, הם לא בסדר, בטח. זה שקר. אה, זה שקר? זה שקר. אה, הם לא משלמים כסף? לא, הם לא משלמים כסף. אני יכול להוכיח את זה שהם לא משלמים כסף. איך אתה יכול להוכיח? אני הלכתי לשם לא בגלל הכסף. שמעתי, אבל אני שואל, הם לא משלמים כסף למשפחות נזקקות ובאים אליהם הביתה ושולחים להם כרטיסים לצרפת בחינם? זה הקתולים. אה, הבנתי, זה הקתולים. זה המיסיונרים שלא חושבים על העובדות האלה. אלה פויה, לא יפה. הבנתי. עכשיו, אני רואה אותך ואני רוצה לעזור לך. אני מוכן לשבת איתך על פסוקים, אבל אנחנו נסגור הסכם. שאם אני מוכיח לך שדת ישראל אמת, והפירושים שאני מביא לך
הם הפירושים הנכונים והמסתברים גם, ואני ערער את היסודות שעליהם אתה היום עומד, אתה חוזר לוויז'ניץ. לא, אני לא חוזר לוויז'ניץ. אז זה דווקא, אתה רואה? זה לא בגלל איך קוראים לו, לא בגלל האמת. לא, לוויז'ניץ אני לא חוזר, זה ודאי. למה? אתה וויז'ניצר. לא, אני לא. אתה כן. לא, אני לא, אני למדתי בוויז'ניץ. מה אתה? אבא שלי הוא מחנופקה. מחנופקה, תחזור למחנופקה. אני אחשוב על זה. לא, זה השורש שלו. זה קהילה, אחשוב. קהילה בפולניה. זה שם של ערים, אזורים. ויז'ניץ זה אזור, זה כל... מתי אנחנו מסכמים שאנחנו יושבים? מתי שהרב רוצה? בעזרת השם, איפה? מי? קובי? הוא ייקח את הפרטים, אנחנו נתאם פגישה ונשאר. בשמחה. בסדר? בשמחה. מה השם שלך? אברהם. אברהם. אברהם דוב. אל תלך אבל, אברהם, אל תלך. כן, כן. הריני מכוון לקיים מצוות. לא תעשו לכן לשם אלוקיכם. לא תעשו לכן ולשם אלוקיכם. לא תעשו לכן לשם אלוקיכם. לא תעשו לכן לשם אלוקיכם. ממש נראה אחרת, נכון? איך הפנים שלו היום שהוא נחלף? ואיך עכשיו? זה מדהים. לפני 7 שנים פניתי, הפניתי עורף להורים שלי ואמרתי להם, לא רוצה לראות אתכם. אני לא מעניין אותי אתכם, אני הלכתי לנצרות. לפני 4 שנים הגעתי בפסח לבית ואמרתי להורים, הנה אני היום בנצרות. ההורים שלי ישר אמרו לי, עוף מהבית, לא רוצים לראות אותך. מה? וכי אני הייתי חושב שאבא שלי היה ישר מחבק אותי, מה אתה עושה, למה אתה הולך? לא. ידעתי מה אבא שלי יעשה, ידעתי את התגובה שלו, ובכל זאת הלכתי לעצבן. אבל איפה היה? מה היה עצבים? בשביל מה עצבנתי אותו? לא עצבנתי אותו. כמה שאני ניסיתי לעצבן אותו, גיליתי בסוף שאבא שלי
עם כל הקושי, בכל זאת לא ישב שבעה. למה? למה הוא לא ישב שבעה? זה היה מאוד מוזר לי. הרי כל אחד שעובר לנצרות, ישנם הרבה אנשים, ישר מורידים את הנעליים, קוראים את הבגד ויושבים שבעה, שבע ימים. שבע ימים יושבים על הרצפה, בוכים את הילד הזה שהוא מת, רחמנא ליצלן. אני כן יכול לומר, כן, הייתי מת, שבע שנים הייתי מת. נחשבתי כמת, עם כל החיים, כשאני הגעתי לרב אמנון יצחק לפני חודש וחצי, אני צעקתי, מה, וכי לא חשבתי שהרב אמנון יצחק יכול לשמוע אותי גם אם אני לא צועק? רק מה, אני חשבתי שאם אני צעק, ישמעו אותי יותר טוב. אז הרב הסביר לי, הנצרות זה מת, עם מת, אין שום דבר שם, הכל מת, אז לא שומעים אותם, וגם אם יצעקו בקול רם לא ישמעו אותם. לעומת זה, העם היהודי עם חי וקיים, והרי נאמר עם ישראל חי וקיים לעולמי עד, העם היהודי, גם אם הבן אדם מדבר בשקט, ישמעו אותו בסוף העולם, ישמעו אותו בכל רחבי העולם לפעמים, תלוי. מה, מי הבן אדם, מה הבן אדם רוצה לומר, הכל תלוי בבן אדם, הכל תלוי במה שהקדוש ברוך הוא נותן לו לומר. אני באמת יכול להודות גם לקדוש ברוך הוא על כל החסד שהוא עשה עמי, ואני מבקש גם סליחה מהקדוש ברוך הוא על מה שעשיתי לו, על מה שעביתי ועל מה שפשעתי ועל מה, ועל מה שהלכתי למקום ההוא. ואני גם כן הייתי במעמד הזה, אף על פי שההורים שלי לא פה, אני בכל זאת מבקש מהם סליחה, ואני יודע שהם יסלחו לי, וכשיגיע הזמן אני גם כן יוכל לשמוע אותם אומרים לי סלחנו. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא תמיד אומר, ויאמר השם סלחתי כדבריך. אם אתה חוזר בתשובה, אם אתה מקבל על עצמך קבלה לעתיד, והרב אמנון יצחק ביקש ממני באמת לקבל על עצמי, להחזיר ולזכות את הרבים, ובעזרת השם אני גם כן ינסה כמה שיותר להחזיר אנשים בתשובה. שהקדוש ברוך הוא יעזור ונצליח בדרכנו, כולנו ביחד, בשם השם. אמן. אמן. אמן.